אסקימו, ערוץ העסקים של ישראל. כל המידע והכלים שיעזרו לכם לנהל את העסק בהצלחה במקום אחד. אוקיי, אז שלום לכולם. אנחנו עדיין פה בערוץ העסקים של אסקימו, שמשודר גם בסלקום TV, ואני ממשיכה את השיחה המרתקת שלי עם פלי הנמר שנמצא כאן איתי. ואני רוצה לשאול אותך, הנמר, קודם כל אני רואה שיש ספר של הנמר. כן, בהחלט. אז השתמשתי בו כזה לפרומו, שיראו אותו בחזית, כן. כי בחרתי. לא נפל במקרה. נמרי בחר. מאוד מצדך. דיברנו קודם, מזל, זה לא מזל, זה בחירה. בחירה, מה את שואלת על הספר? בהחלט. לא יודעת, אולי אתה רוצה לקרוא לנו משהו? לא, תמשיכי בשיחה. הם יכולו באינטרנט, היום הכל גוגל. עושים בגוגל פלי הנמר, קופץ הספר. הכל יוצא, בדיוק. אבל אין להם את עדיד ואת פלי בחי פה. בדיוק. חי ובועלת. בדיוק. אני רוצה לשאול לך קצת, הנמר יש לו ממורביליה שלמה, מי שלא היה במשרד שלך, לא יכול לדעת את זה, במאורת הנמר, שזה חוויה עיצובית בפני עצמה. אמיתי. גם החולצה שלך היא נמרית להפליא, וגם התיק שלך הוא נמרי להפליא. וכמה אתה באות? והטלפון, ברוך השם, אני רואה גם כן מנומר, ובקיצור, לא תופסים אותך בלתי מנומר. לא. גם האוטו. ברור. מה הסיפור של זה? מה זה? אתה עושה את זה? איך זה? את רוצה להגיד, למה הלכת עד הסוף? בדיוק. למה עד הסוף? אקסטרים. עד איפה צריך ללכת כדי להיות נמר? שאלה מעולה, תמיד אומרים. תראה, אצלנו בתעשיית הייטק, אם שאלה מעולה יש לי שקף, אני לא מדבר בשקפים, אני שקוף. אז אני מספר לך, כי ככה בחרתי. יכולתי לעצור באמצע, יכולתי ללכת עד הסוף. כי כך רציתי. כל מי שואל, תגיד, מה, לא עצרת? הוא קטן אמונה. כן, לא עצרתי, כי רציתי, כי בחרתי. לא מסיבה אחרת. עכשיו, בדרך כלל שאדם אוהב משהו, הוא עושה אותו עוד ועוד. למשל, שאת רואה אדם דתי. אדם דתי, נכון? יש לו כיפה. למה? כיפה. וחרד יהיה לו יותר דברים. זה שהמשחק. ככל שאתה אוהב משהו, אתה עושה בו יותר. כי החוכמה בחיים זה לשלב את מה שאתה עושה עם מה שאתה אוהב. זוכרת, בחרוזים. זאת אומרת שכל הנימוריות הזאת שלך בעצם מזכירה לך כל הזמן, משרה אותך בתוך הנימוריות של עצמך. כן, כי אני אומר, וככה אני חי. אני חי לבחור, אני רוצה לאהוב. אני עושה את מה שאני אוהב, ואני אוהב את מה שאני עושה. אנשים. זאת אומרת, א', א', אנרגיה ואהבה. זה שהמשחק ככה אני חי, נמר משדר אנרגיה. כמובן שבתור תורם רגע, נמר טורף, לא נמר טורף. זה מטאפורה של נמר. בחירה, לא לוותר לעצמך, לאחרים כן, ולכת על זה. בעצם הנמר שלך טורף את החיים. אהבתי זה, כן. כי יש ביטוי, אני אעשה, גומע, בולע, יש משהו כזה, נכון? כן. אז בואו נדבר קצת על המטמורפוזה שהנמר כן. הזה עבר. זאת אומרת, בעשור הקודם אתה אומר, הוא היה מוכר. נגיד, לפני 13. ועוזר. כן, מוכר ועוזר ומאפשר, כן. כן. ומאפשר. ואתה אומר שאתה הגעת לאיזושהי הבנה שבעצם העוזר זה, ומאפשר, זה קצת עושה הקטנה של הבן אדם השני, ושזה בדיוק המטרה ההפוכה, נכון. ועברת לנמר המתמסר. כן. ואתה מדבר על זן, וגם אני מכירה אותך באופן אישי, אז אני יודעת שזה הולך הכל יותר לכיוון הרוח. נכון, מאוד. אתה יודע מה, אני אשאר אותך. יש לך פה ענק יפה כזה, כמו של האין יאנג, של הטאו. נכון. ענק, אהבתי את זה מאוד. כן, אני גם ככה. זה המקום שאני מזכירה לעצמי. יפה, כן. אז אני אשאל אותך, כי אתה חי בתוך סביבה עסקית בעצם. כן, מאוד. אתה עומד בראש חברה שהיא חברה עסקית לכל דבר, והיא חברה שעובדת מול חברות הייטק, נכון? נכון, עובדת עם, לא מול. מול זה משדרת, אני אומר, בום, טרח. אם לגמרי, I work with, I work for, כן, רק בעברית, זה מול. מאפשר. ואחרי זה אמרו, לא מול, אל מול, עוד יותר חזק, בומבה. כן, יופי. אז איך זה מתקבל, כל הרוחניקיות הזאת? אז זהו, שאלה טובה, הרי ביום הראשון שסיימתי משהו מנומר, אמרו לי, טוב, מה, השתגעת, מה זה הנמר הזה? אמרתי, אוקיי, אז היו לי שני דברים, אמרו, טוב, בסדר, למה צריך עוד אחד? וכיצור, תמיד יהיה מי שיעדוף בחיים הרי עודפים. ואני בתורת הנמר אומר, הנמר לעולם אינו הודף, אינו תוקף ואינו תורף. אז מה הוא עושה? עוטף ומלטף. יפה. אז איך מגיע רוחניקיות? עכשיו באים אליי, אנחנו עוסקים בהייטק, שיא היצירה, חדשנות והיצרנות, ואני מכניס בהם את הנשמה. את הנשמה. אז בהתחלה יש כאלה, כמובן זה לפי הבן אדם. כל שהבן אדם יותר מקבל, הוא יותר נמר, הוא זורם זה בקלות, הוא אומר, זה כיף. האחרים, הם מתרקחים, נפתחים, מתרקחים, באים אנשים מחול, הם רק רוצים לבוא to the tiger's den. זה משנה להם את הקטע בארץ ישראל. הם לא מאמינים, אנחנו רוצים take me to the tiger's den. פתאום הוא מחייך, הוא זורם, הוא מדבר עם אנשים אחרים, הוא אוהב אותם, הכל נראה לו אחרת. אחרת בשביל מה לא, והוא יעשה הכל באינטרנט, היום עושים הכל במובייל. אתה יודע, אתם מנהלים את הכל מכאן? כן. אז איפה הבן אדם?
אז זה באמת, אני מניחה שכשבחרתם את השם אנשים ומחשבים לפני הרבה מאוד שנים, אז כבר אז הייתה שם התפיסה הזאת, שעם כל הכבוד למחשבים. הגדולה מכל המדהים, בדיוק. שפרשתי מה-IBM הזה לפני 35 שנה, יחד עם הקוסמת שלי, הכל יחד עם הקוסמת. ראית כרטיס ביקור, כן? בוודאי. ראית פעם כרטיס ביקור שבן אדם עם שני אנשים בכרטיס? אז החלטנו לקרוא לזה אנשים ומחשבים. כי באנגלית אני מספר להם, people come first, תמיד האנשים הם חשובים. טכנולוגיה באה והולכת, לא משנה. וזאת בעצם, זה מה שהנמיר עושה היום, הוא מוציא את הבן אדם שבתוך ההייטקיסט, היזם, הסטארט-אפיסט. שבתוך עצמו, שבכל אחד. שיש בכל אחד מאיתנו. ושיכול להיות שאולי אנשים אפילו יותר כמהים לדבר הזה ממה שהם מרשים לעצמם להודות. נכון, נכון. אבל ברגע שזה מדקדקים אותם, הם... סביר, כן. לכל אחד יש נמיר קטן שישן בתוכו ורוצה לצאת החוצה. יפה, הנמירון. איך עלית על זה? יש לי חברים שהרי אני חותם נמר, אני קורא להם, בלי להתבייש, אתה נמצאתי. הם חותמים לי נמרון. זאת אומרת, תשאל לי כל עצמי נמרון. אמרת, אתה נמר? לא, אני רוצה את נמרון. נמר בהתאבות. נמרון, כן. יפה, יפה מאוד. אז בעצם, אם הנמר מאפשר משהו, אז הוא מאפשר להרבה נמרים אחרים להיוולד במקומות שלהם ולשאוג את עצמם החוצה. כן, להיות מי שהם ולהמציא את עצמם. יש כאלה עדיין מחפשים את עצמם. ואחד אומר לו, תלך לפה, תלך, מה, תבחר, לך על זה. ותחטוף המון התנגדויות. Backfire. תראה, אנשים יגידו, מה, השתגעת, מה אתה עושה? מה זה? לא מתאים לך, לא מתאים לסביבה, אף אחד אחר לא עושה ככה. מכיר הכל האמרות האלה, שלהרוג כל דבר שמתהווה. אז אתה יודע מה, אני רוצה על זה באמת לשאול אותך שאלה קצת אבצלוחס. כי לשאלה אבצלוחס אפשר. חופשי, מה, אנחנו רואים מזה. כי אתה נמצא היום, ברוך השם, במעמד שאתה כאילו יכול להרשות לעצמך, זאת אומרת, נכון. אנשים מסתכלים עליך, הוא יכול להרשות לעצמו, נכון, הוא כבר... נכון. מה אתה מציע למישהו שהוא אדם צעיר בהתחלת דרך, והוא רוצה לבוא עם איזשהו סוג של נמריות, והוא לא, יודע לו את הסמכות ואת הגיבוי ואת ה... מה אני מציע לו? כן. אומר לו, תגיד, אתה שמעת, תקשיב לעצמך, מה אמרת לי? אתה יכול להרשות לעצמך. מה זה אומר? אתה יכול להרשות לעצמך. תרשה לעצמך. מה זאת אומרת, אתה אומר, אני... זה כל אחד שחפש תירוצים, זה מה שאנחנו אומרים, הוא יכול להרשות, הוא יכול, אני לא יכול, מה אתה? אתה יכול, אתה. זאת אומרת, אף אחד בעצם לא צריך להרשות לעצמך חוץ מאשר אתה. אתה עצמך, אתה עצמך. במחזיק המפתחות של הנמר דיברנו, ממורביליה כתוב, חייך אלם חייך. בעברית, חייך וחייך זה אותו כתיב. הניקוד קצת שונה. אז זה תלוי בך. אתה יודע, בתפילת הנמר, הנמר כל בוקר מתעורר וקם, מחייך לעולם, מחבק את כולם, נכון? אז הוא אומר, למה שאני חייך, לא חייכו אליי. אתה רוצה יחייכו אליך, תחייך. כלומר, אני אומר, לא מחכה. יפה מאוד, אהבתי. ואנחנו נעשה פה הפסקה קצרה.